ירושלים גילובה, גילובה קורו אבי הקולו אבי הסיסו את ירושלים גילובה, גילובה קולו אבי. זאת מסורת שהטילו עליי כראש מועצה לפני 10 שנים לחגוג למען ירושלים. מרחיב את הלב לראות את הנהרות של הנוער והילדים עם החולצות של האירוע, עם הדגלים, מסתובבים ברחובות ירושלים, חורשים את ירושלים וממלאים את ירושלים בהמון התיישבות, בהרבה מועצות אזוריות. בשנה שהמועצות האזוריות מגיעות לירושלים, עם הצועדים, עם הטרקטורים, עם הטנא והביקורים, זאת שנה שהיא כיף לירושלים. שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גם על עלייך ועליי ועל נפשי. אני מאחל קודם כל הצעדה עצמה שתהפוך להיות מסורת בחסות ממשלת ישראל, והגיבור שלי של הצעדה זה אלי סקוזידו, שבאמת רץ ונלחם על כל צעד ושעל, על כל פיסה של כסף, על מנת לאפשר את הצעדה הזאת, שממשלת ישראל תבין שזה פרויקט חשוב מאוד, תכתב אותו בצורה קבועה, וכל שנה הוא יתקיים לרווחת הנוער, בעיקר הנוער של מדינת ישראל. ואני מאחל לתראו ירושלים שתגדל ותצמח ותפרח, וכל הצעדות האלה שתבונה מכל עבר לירושלים רק יעצימו את ירושלים כמרכז הרוחני והפיזי של עם ישראל וארץ ישראל. הריבון גם על עלייך ועליי ועל נפשי, הריבון גם על עלייך ועליי ועל נפשי. בשמי ובשם המועצה האזורית לב השרון וכל תושביה, אני רוצה לברך את העיר ירושלים ביום חגה, את חניכי תנועות הנוער, את אנשי ההתיישבות העובדת, את כל המשתתפים שהגיעו לאירוע המרגש הזה, שבאו להביע את אהבתם לעיר נפלאה זו. שובי שובי בת ירושלים, אל ביתי, אל יום קודשי, הריבון גם על עליי ועל נפשי. אני רוצה לנצל את ההזדמנות כדי לברך את כל הצועדים שהגיעו לירושלים, בני ההתיישבות העובדת מכל המועצות האזוריות, ובראשם את בני חטיבת בני המושבים, את אלו שבמשך שנים נוסעים בצעדה הזאת על כתפיהם יחד עם המועצות האזוריות ועם התנועות המיישבות. ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה על חומותיי. ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. ירושלים, ירושלים, ירושלים. מדוד המלך שקבע את ירושלים כבירתו, שלמה המלך אשר קבע בה את מקדשו, ועד הרצל והתנועה הציונית, אנשי העליות, ההורים שלנו, העם היהודי שמר אמונים לבירתו. שבועת האמונים לירושלים היא שבועת הדורות. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. לכל המשתתפים, לצועדים, למארגנים, לכולכם יישר כוח. כשיום יגיע ויהיה אחד מהם, כשיום יגיע ויהיה